אין לספר לשון הרע על אדם בפני קרובו, אחיו, אחותו, בנו, או כל קרוב אחר, גם אם כוונתו היחידה של המספר היא שקרובי האיש יוכיחו על רעתו, הוא עובר על איסור לשון הרע, משום שהיה עליו להוכיחו בעצמו, ולא לרוץ לספר את קלונו בפני קרוביו. רק במקרה שכבר ניסה בעצמו להוכיחו ונכשל, או שאין באפשרותו להוכיחו, מותר לו לספר על רעתו לקרוביו כדי שהם יוכיחו. דוגמה לכך אנו מוצאים בתורה, יוסף סיפר ליעקב אביו בקנות אחיו, וכוונתו הייתה שיעקב יוכיח אותם, ובכל זאת נענש על כך משום שהיה עליו להוכיחם בעצמו לפני שסיפר לאביו על מעשיהם. דוגמה, מנחם שם לב כי חברו אריה מרבה להסתובב לאחרונה בחברה רעה. מאחר ואריה גר בבית סבו וסבתו, רצה מנחם לספר להם על כך כדי שיוכיחו, אולם על אף כוונתו הטובה, אין הוא רשאי לעשות זאת, רק אם אין ביכולתו להוכיח את אריה ולהשפיע עליו בעצמו, שיעזוב את חבריו המפוקפקים, והוא סבור כי דווקא סבו או סבתו יכולים לעשות זאת. הוא רשאי לספר להם את הדבר. עוד דוגמה אחרת, דבורה אינה שבעת רצון מהתנהגות אחותה, אולם היא אינה רשאית לספר על כך לאמא, אלא אם כן ניסתה תחילה להוכיחה בעצמה, או שברור לה כי אחותה לא תשים לב לדבריה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.